I love the colorful clothes she wears and the way the sunlight plays upon her hair. חוף ארגמן על יד נתניה עם החול הלבן, הגלים הכחולים ומזג האוויר אידיאלי לגלישה הוא מוקד של עלייה לרגל לחובבי הספורט היפה הזה, גם אם יש להם ארבע רגליים. תכירו את פולי, כלב בוקסר מעורב בן 5 עם כישרון יוצא דופן. כל פעם שהייתי נכנס לגלוש, הוא היה מסתכל עליי וגם נכנס אליי למים. חבר שלי שם אותו על הסוף ופשוט שלח אותו, ואני יושב בחוף עם החברים. פתאום אני קולט את הכלב על הגלשן גולש. פולי לא מתרגש סתם. הוא מסתובב סביב הגלשן, הוא סביב נירו הבעלים שלו, כי הוא בעצמו מתכוון לתפוס גלים. זה הבילוי הקבוע שלהם שהפך לאטרקציה מקומית. זה בא לו משהו טבעי, שהוא הסתכל עליי כל הזמן ולמד את זה. הוא גולש יחסית ברמה מאוד טובה. מסתבר שפולי לא רק כוכב בחוף הים, אלא גם ברשתות החברתיות. פתאום יש לו יותר עוקבים ממני. אפשר לומר שפולי ממש נולד בים, והיום יש לו כבר גלשן משלו. נירו, החבר הכי טוב שלו, היה גם המורה שלו לגלישה. הוא מתנהג בים כמו לוטרה. נכנס למים, הראש שלו למעלה, ויאללה. לא משנה איפה הוא נמצא. אז אם אתם מגיעים לחוף הים של נתניה, ביום קיץ יפה עם רוח וגלים, תהיו בטוחים שגם פולי יהיה שם, על המים, רק הוא והגלשן שלו. Serving USA.